קודם כל אני רוצה להגיד תודה רבה לכל אחד שיהיו בסיור שלנו בתוך 20 שנה, וכל אחד שלא מכירים אותנו. שמי ברונו, אני נולדתי בריו דה ז'ניירו ברזיל, בפאבלות, כן, בפאבלות הכי גדולה בדרום אמריקה, בשם חוסיניה. אני אוהב להגיד שנולדתי שם בטעות, אבל כל זה מלמעלה, לא משנה. אם אתם באים לריו לשנה הבאה ורוצים להכיר את הפאבלות הכי גדולה בדרום אמריקה, עכשיו יש לנו 3 אופציות. אופציה 1, שעה 9:30. אנחנו יוצאים מהקופקבנה פלאס המלון, ואז גם מההוטל סול איפנמה. עולים את הפאבלות הכי גדולה ויורדים ברגל, עם בדרכים המקומיים שגרים שם. הסיור זה באנגלית. אופציה שני, שעה 1:30. גם אנחנו יוצאים מהקופקבנה פלאס המלון, ואז עושים אנשים מהסול איפנמה הוטל. ואופציה שלישית זה לפגוש אותנו קרוב לפאבלות בכנסייה קתולית בשם איגרז'ה אוניברסל, ואז אנחנו עולים עם אופנוע ויורדים ברגל. האופציה שלישית זה הסיור הכי זול שיש. אם אתם רוצים לפגוש אותנו ולהכיר את הפאבלה הכי גדולה בריו דה ז'ניירו, בבקשה, תגיד לי פה. ואז אני רוצה גם להסביר קצת על ההיסטוריה של ברזיל, אם מעניין אתם לשמוע. יום טוב ולהתראות.